אראל אבינרי, ראש המסלול להנדסה וניהול מערכות תשתית, מכללת אפקה. שלום, בוקר שלום טוב. לך. בוקר טוב. מה דעתך על תוצאות המחקר? אני חושב שהמחקר מעיד יותר על מי שעשה אותו, יותר מאשר על ה... כן, מה זה אומר? כי הנושא של חשיבות ומה אנחנו חושבים שחשוב, זה משהו נורא סובייקטיבי. תלוי את מי שואלים. יש אנשים שממש יסבלו לעבור לתל אביב, שעד כדי, עד כדי מועקה חברתית, חרדתית, ואפשר להבין מאיפה זה מגיע, העומס, הגודש שמציגה העיר הזאת, הצפיפות, הרעש, כן, הזיהום. אבל אנחנו לא יכולים להתעלם מהנתונים שהערים המובילות בחינוך ובהישגים הם ערים מרכזיות וחזקות במרכז הארץ. יש לזה הסבר מאוד פשוט. המרכזיות שלהם מאפשרת שפע של מגוון של אפשרויות, תעסוקה ובילוי ומסחר, ויש הרבה אנשים שזה קורץ להם. לעומת זאת, בפריפריה הנושאים האלה לא התפתחו, אבל יש טרייד-אוף, כלומר, יש בפריפריה דברים אחרים שאין בתל אביב. ללכת למשל שילדים במצפה רמון יכולים ללכת לחקור חיפושיות ויעלים, האם זה מדד לאושר יותר או פחות מלקבל ציון גבוה במיצב? זאת שאלה פילוסופית כבר. 5 דקות מהבית שלי יש נחל. היה מהבית לשעבר, אתה צריך להקל את זה שאתה חזרת לתל אביב. גם 5 דקות מבבלי יש נחל, אפילו... בוא תנסה לקפוץ, להשתכשך. אז באחד נסעה לך נחל? כן, אתה הולך לנחל, וזה הפעילות בעצם, יוצאים מהבית, ולנחל ויילד כזה, יושב שם, עושה קפה, רואה את הטבע. אתה נשמע שאתה מתגעגע. כן. אני מאוד אוהב את הצפון, אבל יש לי פתרון. מה? גם וגם. יפה, פתרון לאלפיון העליון. לא, אפשר... אלא אם כן זה, את רוצה פנטהאוס בתל אביב, ואחוזה בכפר שמריהו. אבל לא, אפשר להגיע, לשלב. אני שגרתי בצפון, הגעתי הרבה לעיר, וזה היה תענוג. אתה רוקד על 2 חתונות ומרוויח משני הכיוונים. אני חושבת שה... גם מהטבע, אומרים לי, אתה גר עכשיו בבבלי, אז יש לך את פארק הירקון, זה בדיחה, כי... זה בדיחה למי שבא מהצפון. כן. אני חושבת שאפשר לסכם ולומר שהמסר שמתחבר למה שפרופסור תמיר ליאון אמר, שבסופו של דבר, דוקטור, סליחה, אני... פרופסור שם, פלשת, כן. בסופו של דבר, אתה יכול לגור בארמון במנהטן, או לגור בצריף בריו דה ז'נרו, אבל מדד האושר הוא קשור במה שאתה תעשה מהחיים שלך. פנימי, גם. אם אתה מרגיש טוב עם עצמך... יש למישהו אחראה כפר או עיר פה? פרופסור? לדעתי, לאן שהערים הולכות, ואיפה ספציפית שהערים שלנו הולכות, אני חושש שהמדד הזה הולך להשתנות. כי אם יש איזשהו אופטימום אידיאלי של צפיפות ואינטראקציות, כמו שאמרו כאן, אני מאוד חושש שבשלב מסוים עם הגידול והריבוי והיור והפיתוח אנחנו נאבד גם את זה, ואני מדגיש שחוץ מהנושא של מסחר ופנאי ותרבות יש גם את הנושא של שטחים פתוחים שאנחנו מאבדים המון המון, שטחים ירוקים, שטחים פתוחים שאנחנו מאבדים לבינוי, מגדילים את הצפיפות, מגדילים את הזיהום, מגדילים את הרעש. אין ספק שהדברים האלה פוגעים באושר. איפה אתה גר? אני גר ברמת גן ואני רואה את זה.